ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. וערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ופיות עמך בית ישראל. ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. ברוך אתה אדוני המלמד תורה לעמו ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל לאמור להם, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים והרעיון וגמילות חסדים ותלמוד תורה. אלו דברים שאדם אוכל פורטוהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. ואלו הם כיבוד אב ואם וגמילות חסדים, והשכמת בית המדרש, שחרית וערבית, והכנסת אורחים וביקור חולים, והכנסת כלה ולוויית המת ועיון תפילה, והבאת שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו, ותלמוד תורה כנגד כולם. אלוהי נשמה שנתת בי טהורי, אתה וראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני, ולהחזירה בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי, מודה אני לפניך, אדוני אלוהי, ואלוהי אבותיי, ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות, ברוך אתה, אדוני, המחזיר נשמות לפגרים מתים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הנותן לסך ובינה להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שלא עשה אני גוי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שלא עשה אני עבד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שלא עשה אני אישה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, פוקח עיוורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, רוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המכין מצעדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, עותר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הנותן לייף כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המעביר שינה מעיניי ותנומה מאף אפיי. והיא רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתרגילנו בתורתך ודבקנו במצוותיך, ואל תביאנו לא לידי חטא ולא לידי עבירה ועוון, ולא לידי ניסיון, ולא לידי ויזיון, ואל תשלט בנו יצר הרע, והרחיקנו מאדם רע ומחבר רע, ודבקנו ביצר הטוב ובמעשים טובים, וחוף את יצרנו להשתעבד לך, ותנינו היום ובכל יום, לחן ולרחמים, ולחסד ולרחמים, בעיניך ובעיני כל רואינו, תגמלנו חסדים טובים, ברוך אתה אדוני, הגומל חסדים טובים לעמו ישראל. יהי רצון מפניך, אדוני אלוהי, ואלוהי אבותיי, שתצילני היום ובכל יום מעזי פנים ומעזות פנים, מאדם רע, מיצר רע, מחבר רע, משכן רע, ומפגע רע, מעין הרע, מלשון הרע, ממלשינות, מעדות שקר, משנאת הבריות, מעלילה, ממיתה משונה, מחולאים רעים, ממקרים רעים, ומשטן המשחית, מדין קשה ומבעל דין קשה, בין שובן ברית ובין שאינו בין ברית, ומדינה של גיהנום. ברוך שאמר והיה העולם, ברוך הוא, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים, ברוך עושה בראשית, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב לרעיו, ברוך חי לעד וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך שמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל אב הרחמן, המעולל בפי עמו, משובח ומפואר בלשון חסידיו ועבדיו. ובשירי דוד עבדך נעללך אדוני אלוהינו בשבחות ובזמירות, ונגדלך ונשבחך ונפארך ונמליכך, ונזכיר שמך מלכנו אלוהינו.
יחיד, חי העולמים, מלך, משובח, מפואר, עדי עד שמו הגדול, ברוך אתה אדוני, מלך מהולל, בתיש בחורות, אשרי יושבי ביתך, עוד יללוך הסלע, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו, תהילה לדוד, ארוממך, אלוהי המלך, ואברכה שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, ואהללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולותו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו. הדר כבוד עודיך, ודברי נפלאותיך אשיך. ועזוז נועותיך יאמרו, וגדולתך אספרנה. זכר רב טובך יביעו, וצדקתך ירננו. חנון לרחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. ידוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד אדם מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, ומשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עיני חול אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה. הללויה, הללו אל בקודשו, הללו ברכי עוזו, הללו בגבורותיו, הללו קרוב גודלו. הללו בתקע שופר, הללו בנבל וכינור. הללו בתוף ומחול, הללו במינים ועוגב. הללו בצלצלי שמע, הללו בצלצלי תרועה. כל הנשמה תהלליה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה. השתבח שמך לעד מלכנו. האל המלך הגדול והקדוש, בשמיים ובארץ. כי לך נאה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. שיר ושבחה, הלל וזמרה, עוז וממשלה. נצח, גדולה וגבורה, תהילה ותפארת, קדושה ומלכות. ברכות והודעות לשמך הגדול והקדוש, ומעולם ועד עולם אתה אל. ברוך אתה אדוני, אל מלך גדול ומולל בתשבחות. אל ההודעות, אדון הנפלאות, בורא כל הנשמות, ריבון כל המעשים, הבוחר בשירי זמרה, מלך יחיד, אל חי העולמים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים. ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה רבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית, מלאה הארץ קנייניך. המלך המרומם לבדו מאז, המשובח והמפואר והמתנשא ממות עולם. אלוהי עולם, ברחמך הרבים רחם עלינו, אדון עוזנו, צור משגבנו, מגן אישנו, משגב בעדנו. אל ברוך גדול דעה, הכין ופעל זורי חמה. טוב יצר כבוד לשמו, מאורות נתן סביבות וזו, פינות צבעיו קדושים, רוממי שדי תמיד מספרים. כבוד אל וקדושתו, תתברך אדוני אלוהינו בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת, על כל שבח מעשה ידיך, ועל מאורי אור שיצרת, אמה יפארוך הסלע. תתברך לנצח צורנו מלכנו וגואלנו, בורא קדושים. השתבח שמך לעד מלכנו, יוצר, משרתים, ואשר משרתיו, כולם עומדים ברום עולם, ומשמיעים בירה יחד בכל, דברי אלוהים חיים ומלך עולם. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים, וכולם עושים באמה ובירה רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם, בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה, ומברכין ומשבחין ומפארין ומעריצין, ומקדישין וממליכין. את שם האל, המלך הגדול, הגיבור והנורא הקדוש הוא, וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים באהבה רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם ונחת רוח,
בשפיו ובנימה, קדושה כולם כאחד, עונים בהמה ואומרים בהירה, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו, והאופנים וחיות הקודש, ברעש גדול, מתנסים לעומת צרפים, לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו, לאל ברוך נעימות איתנו, למלך אל חי וקיים, זמירות יאמרו, ותשבחות ישמיעו, כי הוא לבדו מרום וקדוש, פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות, אדון הנפלאות, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כאמור, לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו, והתקין מאורות משמח עולמו אשר ברא. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו במהרה לאורו, ברוך אתה אדוני, יוצר המאורות. אהבת עולם, אהבתנו אדוני אלוהינו, חמלה גדולה ויתרה חמלת עלינו, אבינו מלכנו בעבור שמך הגדול, ובעבור אבותינו שבטחו בך, ותלמדם חוקי חיים, לעשות רצונך בלבב שלם, כן תכוננו ותלמדנו. אבינו אב הרחמן, המרחם רחם עלינו, ותן בליבנו בינה, להבין ולהשכיל, לשמוע, ללמוד ולמד, לשמוע ולעשות, ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. והאר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותך, ויחד לבבינו לאהבה ולהירה את שמך, למען לא נבוש, ולא ניקלם, ולא ניקשל, לעולם ועד. כי בשם קודשך הגדול, הגיבור והנורא בטחנו, נגילה ונשמחה בשועתך. ורחמך אדוני אלוהינו, וחסדיך הרבים, אל יעזבונו נצח, סלע ועד. מהר והווה עלינו ברכה ושלום מהרה, מארבע כנפות כל הארץ. ושבור עולנו מעל צברנו, ותוליכנו מהרה קוממיות לארצנו. כי אל פועל ישועות אתה, ובנו בחרת מכולם ולשון. התקרבתנו מלכנו לשוחה הגדול, סלע באמת באהבה. להודות לך וליחדך, באהבה ולאהבה את שמך. ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל, באהבה. אל מלך נאמן. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך ובשופרך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה, אם שמוע תשמעו אל מצוותיי, אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. ונתתי מטר ארצכם בעיתו יורה ומלקוש, ואספת דגניך ותירושך ויצריך. ונתתי עשב בשדך לבנתך, ואכלת וסברת. ישמרו לכם ונפתה לבבכם. ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים, והשתחוויתם להם, וחרה אף אדוני בכם, ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה, אשר אדוני נותן לכם. ושמתם את דבריי אלה על לבבכם, ועל נפשכם,
וקשרתם אותם לאות על ידכם, והיו לטטפות בין עיניכם, ולמדתם אותם את בניכם לדבר בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ושוכבך ובקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. למען ירבו ימיכם וימי בניכם, על האדמה שנשבע אדוני לאבותיכם, לתת להם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אמת. ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ואדיר ומתוקן ומקובל וטוב ויפה. הדבר הזה עלינו לעולם ועד. אמת אלוהי עולם מלכנו, צור יעקב מגן אישנו, לדור ודור הוא קיים ושמו קיים, וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת, ודבריו חיים וקיימים נאמנים ונחמדים לעד ולעולמי עולמים. על אבותינו ועלינו, על בנינו ועל דורותינו, ועל כל דורות זרע ישראל עבדיך, על הראשונים ועל האחרונים, דבר טוב וקיים לעולם ועד. אמת ואמונה חוק ולא יעבור, אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלכנו מלך אבותינו, גואלנו גואל אבותינו, יוצרנו צור ישועתנו, פודנו מצילנו מעולם ושמך, ואין לנו עוד אלוהים זולתך סלה. עזרת אבותינו אתה ומעולם, מגן ומושיע להם ולבניהם אחריהם בכל דור ודור. ברו מעולם מושבך ומשפטיך וצדקתך עד אפסי ארץ. אמת אשרי איש שישמע למצוותיך, ובתורתך ודברך ישים על ליבו. אמת אתה הוא אדון לעמך, ומלך גיבור לריב ריבם לאבות ובנים. אמת אתה הוא ראשון, ואתה הוא אחרון, ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע. אמת ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו, ומבית עבדים פדיתנו, כל בכוריהם הרגת, ובכורך ישראל גאלת, וים סוף להם בקעת, וזדים טיבעת, ודידים העברת, נחסו מים צריהם, אחד מהם לא נותר. על זאת שיבחו אהובים ורוממו לאל, ונתנו ידידים זמירות, שירות ותשבחות, ברכות והודעות, למלך אל חי וקיים. רם ונישא גדול ונורא, משפיל גאים עדי ארץ, ומגביה שפלים עדי מרום, מוציא אסירים ופודה ענבים, ועוזר דלים, ועונה לעמו ישראל, בית שבם אליו, תהילות לליליון גואלם, ברוך הוא ומבורך, משה ובני ישראל לכאנו שירה, ושמחה רבה ואמרו כולם, מי כמוך באילים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, שירה חדשה, שמחו גאולים, ושמחה גדול על שפת הים. יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, עובדי חינומך יהודה וישראל. ונאמר גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, ומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה,
מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתמעתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשיני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיה המתים. אתה הקדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יללו חסלה, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. אתה חונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה, חוננו מאיתך חוכמה בינה ודעת, ברוך אתה אדוני, חונן הדעת. השיבנו אבינו לתורתך, וקרובנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך, ברוך אתה אדוני, הרוצה בתשובה. סלח לנו אבינו כי חטאנו, וחל לנו מלכנו כי פשענו, כל טוב וסלח אתה, ברוך אתה אדוני, חנון המרבה לסלוח. ראה נא ועוניינו, וריבה ריבנו, וגאלנו גאולה שלמה מהרה למען שמך, כי אל גואל חזק אתה, ברוך אתה אדוני, גואל ישראל. רפאנו אדוני ונרפא, הושיענו ונבשע, כי תהילתנו אתה, ועלה ארוחה ורפואה שלמה לכל מכותינו, כי אל מלך רופא, נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, רופא חולי עמו ישראל. ברך עלינו אדוני אלוהינו את השנה הזאת, את כל מיני תבואתה לטובה, ותן טל ומטר לברכה על פני האדמה, וסבינו מטובה וברך שנתנו כשנים הטובות לברכה, כי אל טוב ומטיב אתה ומברך השנים, ברוך אתה אדוני מברך השנים. תקע בשופר גדול לחירותנו, ושא נס לקבץ גלויותינו, וקבצנו יחד מהרה מארבע כנפות הארץ לארצנו, ברוך אתה אדוני מקבץ נדחי עמו ישראל. השיבה שופטינו כבראשונה, ויוצאינו כבתחילה, ואסר ממנו יגון ואנחה, ומלוך עלינו מהרה אתה אדוני לבדך, בחסד וברחמים, בצדק ובמשפט, ברוך אתה אדוני מלך אוהב צדקה ומשפט. ולמלשינים אל תהי תקווה, וכל המינים כרגע יובדו, וכל אויבי עמך מהרה יקרתו, וזדים מהרה תעקר ותשבר ותמגר ותחלם ותשפילם ותכניעם במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני שובר אויבים ומכניע זדים. על הצדיקים ועל החסידים ועל זקני שארית עמך בית ישראל, ועל פליטת בית סופריהם, ועל גרי הצדק ועלינו, ימון הרחמך אדוני אלוהינו, ותן שכר טוב לכל הבוטחים שמך באמת, ושים חלקנו עמהם, ולעולם לא נבוש, כי בחבטחנו, ועל חסדך הגדול באמת נשענו, ברוך אתה אדוני, משען ומבטח לצדיקים. ולירושלים עירך ברחמים תשוב, ותשכון בתוכה כאשר דיברת, ובנה אותה בקרוב בימינו בניין עולם. וכיסא דוד עבדך מהרה לתוכה תכין, ברוך אתה אדוני בונה ירושלים. את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, וקרנו תרום בשועתך, כי לשועתך קיווינו כל היום, ברוך אתה אדוני מצמיח קרן ישועה. אב הרחמן, שמע קולנו אדוני אלוהינו, חוס ורחם עלינו, וקבל ברחמים וברצון את תפילתנו, כי אל שומע תפילות ותחנונים אתה, מפניך מלכנו רקם אל תשיבנו, חוננו וענינו שמע תפילתנו, כי אתה שומע תפילת כל פה, ברוך אתה אדוני שומע תפילה. רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ולתפילתם שאה, והשב את העבודה לדביר ביתך, אישי ישראל ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך. ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, ברוך אתה אדוני
המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד. צור חיינו, מגן אישנו, אתה הוא לדור ודור. נודה לך ונספר תהילתך על חיינו המסורים בידיך ונשמותינו הפקודות לך והניסיך שבכל יום עמנו ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב ובוקר וצהריים. הטוב כי לא חלו רחמך והמרחם כי לא תמו חסדיך כי מעולם קיווינו לך. ועל כולם יתברך ויתרומם ויתנשא שמך מלכנו תמיד לעולם ועד. וכל החיים יודו חסלה ויעללו ויברכו את שמך הגדול באמת לעולם כי טוב. האל ישועתנו ועזרתנו סלע אל הטוב, ברוך אתה אדוני, הטוב שמך ולך נאה להודות. שים שלום, טובה וברכה, חיים, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. ברכנו, אבינו, כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו, אדוני אלוהינו. תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום. וטוב יהיה בעיניך לברכנו ולברך את כל עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך אדוני צורי וגואלי. אלוהי נצור לשוני מרע ושפתיים ידבר מיומה. ולמקללי נפשי תידום ונפשי כאפר לכל תהיה. פתח ליבי בתורתך ואחרי מצוותיך תרדוף נפשי. וכל הקמים והחושבים עליי רעה מהרה אפר רצתם וקלקל מחשבתם. עשה למען שמך, עשה למען ימיניך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך. למען יחלצון ידידיך הושיע ימינך וענני. יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. עושה שלום במומה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. יהיו רצון מפניך, אדוני אלוהינו ולא יבטל. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך. ושם נעבדך ויראה כימי עולם וכשנים קדמוניות וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים. כי מעולם וכשנים קדמוניות. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, שהם משתחווים להבל וריק, ומתפללים אל אל לא יושיע. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד ארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינת עוזו בגבי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו וידעת היום, והשבות האלה בבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. ועל כן נקווה לך, אדוני אלוהינו, לראות מראה בתפארת עוזך, ולהעביר גילולים מן הארץ, והאלילים קרות יקרתון, לתקן עולם במלכות שדי, לכל בני בשר יקראו בשמך, להפנות אליך כל ראשי ארץ. יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. לפניך, אדוני אלוהינו, יכרעו ויפולו, ולכבוד שמך יקר איתנו. ויקבלו כולם את עול מלכותך, ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד. כי המלכות שלך היא ולעולמי עד תמלוך בכבוד. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום הוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. ויעני מאמין ואמונה שלמה. מביא את המשיח אני מאמין, אני מאמין באמונה שלמה. מביא את המשיח
אני מאמין, ויף על פי שיתממה, עם כל זה אחק אלו, אחק אלו, בכל יום שיבוא, בכל יום שיבוא, ויף על פי שיתממה, עם כל זה אחק אלו, אחק אלו, בכל יום שיבוא, בכל יום שיבוא. Saba, now that your neshama is full of energy, have a great day.